soll hören die Welt und soll gaffen verwundert und flackern soll wie ein Flamm. Das Lied von Babylon, der 1500, wo's kämpfen auf alles von Jam. Kommt von Genom, von Hass und von Gas, der Jid von Exodus, Jetziat Tashaz. Geht zum Befreien, zum Hemland, zum Land. noch ארץ ישראל, צוליסטי גדק. את השאר אני לא זוכרת. מלכה, את יכולה להסביר לנו גם באונייה, אם למדת את השיר ממש באונייה? הכל באונייה. והמחברים של השיר... אני לא יודעת מי המחברים, אני חושבת שלולה פולמן. לולה פולמן, כן. לולה פולמן ויצחק פרלוב. יכול להיות. הם חיברו את השיר. יכול להיות, זה אני לא יודעת. ואת זוכרת אותם מהאונייה? שהם היו על האונייה? כן, כן, אני זוכרת אותם, היא הייתה שרה. הבנתי. כל יום שישי הייתה שרה גם ככה. הבנתי. אז זאת אומרת כל האונייה הכירה את השיר כי הם היו על האונייה. כן, והייתה שם עוד ילדה צעירה, כן. שהיא שרה מאוד יפה. והייתה מופיעה, והייתה שרה, הייתה עושה כל מיני כאלה. אבל הייתה שרה פורט, פרדלה גשווינד, אפשר ולית נוחבר, אפשר לית תתה עוד הרקים, פורט, פרד גשווינד. תשמעי, זה משנת 47, כן. כבר עברו איזה 70 שנה. משהו כזה. כי הרי מציינים 70 שנה לזה. לאקסודוס. משהו כזה, אז קשה לי לזכור את כל הזהו. ובעזרת השם, את מוזמנת כמובן בתור אורחת כבוד לבוא לכנס. אני אבוא, אני מקווה, אם הכל יהיה בסדר. בסדר, אנחנו נדבר עם הבת שלך, שהיא... תיצור קשר איפה הבת גרה? באזור? פה, בחולון. קרוב מאוד, ברחוב אביבים.